זה הפוך. אנו מכינים טקס ראש חודש ועד בסימן אחריות לטבע ולסביבה. החלטנו לקחת אחריות ולהכין המחזה על בידידות, ואנו מקווים שתבינו בדרך זו מהי אחריות. ערב טוב קהל נכבד, ערב טוב מיזוג נכבד, שכמוהו לא נברא, אך עשו נאה קרה. שמי הוא פיט ושמו הוא פוט, שמנו יחד הוא פיט פוט, באנו הנה וכעת, שמנו יחד נפטפט. פיט פוט, זוג מארץ ליליפוט, פיט פוט, זוג מארץ ליליפוט. ועכשיו שואל לו פוט, מהו פשר אחריות? אחריות עונה לו פיט, גם כן שאלה טיפשית. אחריות זה מין דבר, אחריות זה איך לומר, שאולי אפשר להסביר זאת במשל. אם במכנסו של פוט, כל הכפתורים שפוט, אך ידע גם בו למיש, כי העסק עסק ביש. אך הנה כפתור אחד, על פי נס נשאר לבד. יש עליו האחריות בעד מכנסו של פוט. פיט